שלום לכולם. שלום. ברשות ידידי, הרב בן ישי, שאנחנו לא זוכים להיפגש הרבה, אנחנו מאוד אוהבים אותו, אהבת עולם. שהקדוש ברוך הוא יביא לו רק אך טוב וחסד ורדפוני כל ימי חיי. וגם לכם שיהיה ברכה ענקית. אם אני אשכח כבר עכשיו אברך אתכם בחתן טוב. וילדים מתוקים. משפחה שמחה, ואור בבית, תבורכו מאוד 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 מאוד. אני אספר לכם איזה דבר שפעם שאלתי את אבא שלי, שהייתי ילד, על כך שבתפילה אנחנו אומרים, שכשיצאנו ממצרים, יצאנו משם לחירות עולם. אמרתי לו, אבא, זה לא היה כך. יצאנו ממצרים. נכון, 40 שנה, אבל אחר כך נכנסנו לארץ, ופעם שיבדנו סיסרה, ופעם שיבדו אחרים. וגם אחר כך יצאנו דוד המלך, אבל אחר כך השתעבדנו על ידי נבוכדנצר. יצאנו. בית שני, אבל היוונים ניסו, ואחר כך רומאים, והיינו גלות איזה 2000 שנה כמעט. אז איך אפשר לומר שיצאנו ממצרים לחירות עולם? שאלה, לא? ילדים, מותר להם לשאול שאלות. 4 קושיות. אתם יודעים, אגב, הלכה שאומרת שהחובה על אבא לענות תשובה לבן שלו, זה לא רק בפסח. פסח טוב, תשאל, מה נשתנה, אני אענה לך. אם בפורים הבן שואל, אבא, למה אוכלים אוזן המן משולש? צריך להגיד לו. לענות תשובה, חייבים לענות לו. זה ההזדמנות, זה לא... זה מצוות עשה מן התורה. תענה לבן שלך, אל תגיד לו ככה. אז שאלתי לאבא שלי, הוא לא יכול להגיד לי ככה. הוא אמר לי תשובה, הוא אמר לי תשובה מאוד חשובה. הנה, אני מספר לכם אותה אחרי איזה 40 שנה, אולי 50 שנה, מאז שזה קרה. הוא אומר לי, נכון, היינו בשיעבוד, אבל לא באמת. זאת אומרת, השיעבוד היה שיעבוד חיצוני. בנפש לא היינו משועבדים. בנפש היינו בני חורים. נכון, היו כאלה שהשתעבדו נפשית. אבל לא לגמרי, העם כעם לא השתעבד. הראיה, אני אומר לכם דבר שבהתבוננות אתם תוכלו לראות אותו, שהוא פלא, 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 שאין כדוגמתו. יותר פלא מקריאת ים סוף. העובדה שעם ישראל משך 1900 שנה לא איבד את הזהות שלו ולא נטמע תרבותית בין הערבים, או בין הנוצרים, או בין הרוסים, או בין הלא יודע מי. זה לא יאומן הדבר הזה. לא יאומן. זה יותר נס מיציאת מצרים אחרי 210 שנים. 1900 שנה משתמשים בכל האמצעים הכי דרקונים שיש בשביל להטמיע אותנו בתוך החברה שסביבנו. מה לא עשו לנו? ממוני, כלכלי, נפשי. אנשים שמרו בחיים שלהם, איבדו את כל הרכוש שלהם. גירוש ספרד, גירוש פורטוגל, גירוש אנגליה, גירוש, לא יודע, אוקראינה. בכל מקום שהיינו שם, ויהודים לא נטמעו, לא הסכימו להתכופף, לא יכרע ולא ישתחווה. כי זה נקרא חירות עולם. נכון שזה פלא? חשבתם על זה כמה פלא זה? זה לא יאומן איזה פלא זה. זה חירות עולם. הפירוש מקובל? כן? תוכלו לומר אותו בליל הסדר? כן? יופי. לי הבן שלכם ישאל אתכם, תנו לו את התשובה? תזכרו? עוד פירוש. מה זה חירות עולם? בבית של הרב צבי יהודה, זכרונו לברכה, הייתה מפה שאשתו הכינה, רקומה.
יציאת מצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו. אני זוכר שהגעתי פעם ראשונה לבית שלו, הסתכלתי על המפה, מה כתוב פה? לא הבנתי. לקח לי הרבה זמן להבין מה כתוב שם. כן? אבל זה משהו עצום. משהו עצום קרה באותה שעה. חירות לעולם. אם אנחנו מסתכלים, בנות, מתחילת ימי עולם ועד ימינו, אנחנו יכולים לראות איזה קריאת כיוון שבאה ואומרת, די לפרעה, די לשיעבוד, די לניצול, די לשחיתות, די, די לפאר המוגזם, הנהנתנות, שאדם צריך פירמידה בשביל להכין לו מקום קבורה אחרי מותו. הוא צריך לרחוץ בדם של תינוקות בשביל שיהיה לו על הכיפק. הטירוף הזה שנראה לנו כל כך הזוי, כל כך הזוי, כל כך מופקע מהשכל. אבל אז זה היה, אז זה היה, אוי ובוי למי שיערער על זה שפרעה צריך פירמידה. אתם יודעים כמה פירמידות יש במצרים? כמה יש? אחת, שתיים, שלוש, הרבה. כמה אנשים שילמו בחייהם על כל פירמידה? כמה מאות או עשרות אלפים מתו בשביל שיהיה פירמידה? שמה יהיה? שיהיה למלך, לפרעון איזה קבר? בשביל זה? שיגעון. העדות לעריצות. ברוך השם, העולם לא ככה. הנה, ראיתם, היה זה ראש הממשלה פה, לא נזכיר את שמו, קיבל כמה מעטפות, יאללה לכלא. אין דבר כזה. העולם משתחרר. גם בכל מקום אחר בעולם, אפילו קימל ג'ונג, אם ירצה פירמידה, לא יעשו לו. אולי שם, כן. כי העולם משתחרר. העולם. העולם קיבל חיים. נכון, לא, בבת אחת כולם, עוד היה אחר כך כמה עריצים. אבל כתהליך עולמי, אנחנו יכולים לראות איך העולם עובר תהליך של חירות. וזה רק בריא לו. סימן, אתם יודעים סימן? תעשו בדיקה אחר כך ותראו. כן? שני מאפיינים יש למדינות של דיקטטורה. אולי שלוש מאפיינים. אחד, כל דיקטטורה היא בטבע של האנטישמית. נכון או לא? תבדקו. כל דיקטטורה שהיא משעבדת את העם שלה, היא בעוינות לעולם. מחרחרת מלחמה. וכל דיקטטורה היא ענייה. נכון או לא? תבדקו. יש לכם 187 מדינות על הגלובוס, תעשו VX ותראו שזה הולך ככה. אם תמצאו אחד חריג, בסדר. אבל בגדול זה כך. ככה זה בגדול. העולם משתחרר מהפרעה ומכל מה שקשור לפרעה. מכל הרשע ש... ומכל הניצול ומכל ה... סליחה. בסדר? אז זה המשמעות. יצאנו לחירות עולם. עוד פירוש בחירות עולם. תוכלו גם את זה לומר בליל הסדר? יש לכם שני פירושים. יש עוד משהו שאני רוצה לומר לכם אותו, שהוא מאוד משמעותי. אתם יודעות מתי יצאו מחומות ירושלים? מתי יהודים התחילו להתיישב מחוץ לחומות? אני שואל כי הסבים שלי והסבתות שלי היו חלק מהם. שיצאו מחוץ לחומות ירושלים וקנו אדמות מחוץ לחומות. אתם יודעים מה אמרו להם אז כי הם יצאו מחוץ לחומות? חבל על הכסף. מה אתה קונה אדמה מחוץ לחומה?
אמרו, מה אתה קונה? אתם יודעים שהרב קוק קנה פה, יש פה איפה שישיבת מרכז הרב. כל האזור שם, כל האזור. הוא קנה אותו. בפרוטות הוא קנה אותו. מי מעד? מה פה? זה היה שממה. מי חי פה בכלל? מי גל? מי חי פה? אף אחד לא חי באזורים האלה. קנה אותם בפרוטות. אני זוכר שכשהייתי בחור, עוד הכל היה פה שממה. פתאום הפך להיות הנדלן הכי יקר. אבל גם סבא שלי קנה. סבא שלי קנה על יד מחנה יהודה. אמרו לו, חכם שלוש, חבל על הכסף. מה אתה קונה? מי יגור פה? מחוץ לחומה? סכנה. שודדים. בקופת הטורקים. אבל הוא אמר, כתוב, פרזות, תשב ירופלאים מרוב יושב. אני אקנה. קנה, היו כמה אמיצים שישבו מחוץ לחומות ירושלים. נשמע לכם מזוי, נכון? מה, יאללה, כבוד הרב, על מה אתה מדבר? לא הרבה זמן. זה לא הרבה זמן. זה 150 שנה, 160 שנה. למה אני מספר לכם על יציאה מחוץ לחומות ירושלים? כי זה לא היום, אנחנו לא היום ירושלים עכשיו, אנחנו... פסח. אז שני הדברים. קודם כל, הלכה. בפסח אדם צריך להודות על הגאולה שלו. הברכה בליל הסדר היא, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר גאלנו וגאל את אבותינו. השם גאל אותנו. איפה נולדת הרב? איפה נולדת? אני? כן? אלג'יריה. אלג'יריה. זה גלות, נכון? נראה לי. נראה לי. ועכשיו איפה אתה גר? ירושלים. ירושלים. זה הגאולה? סופר גאולה. סופר גאולה. אז הרב צריך לספר בליל הסדר לילדים שלו את הסיפור של הגאולה שלו. יש פה עוד מישהו שהיה מחוץ לארץ? אפשר להרים יד? כן? אתם פה עכשיו? נו, מה האזור הזה גם יש? יש. וזה שאני נולדתי בירושלים, זה לא פותר אותי. אז נכון, גם אבא שלי נולד בירושלים, אנחנו מפונקים הרב. אבל סבא שלי נולד בעיראק, מהצד של האבא. מצד של האמא, סבא שלי נולד פה, אבל הסבא שלו נולד במרוקו. מצד אשתי, הסבתא שלו נולדה פה, אבל הסבתא של עשרה שלה נולדה בלדע איפה, בפולין, אני חושב. זה גם גאלנו, מה זה שגם גאלנו? ושש ימים זה לא גאלנו? ויום כיפור זה לא גאלנו? והקמת יישובים חדשים בארץ ישראל זה לא גאלנו? גם אתה צריך לספר. ברמת הגולן זה לא גאלנו? ברמת הגולן עכשיו לא גאלנו? טראמפ לא גאלנו? ובולסונרו שבא לפה היום ואומר, וואו, איזה עם אתם! אנחנו הברזיליאנים, נבוא נלמוד מכם איך עושים דברים טובים. זה לא גאה לנו. והאוגרים צדקך וכל מלאכים כבודך, זה גם גאה לנו. זה גאה לנו. וזה חלק מהסיפור שאנחנו צריכים לספר אותו בליל הסדר. את הסיפור הזה, ולשמוח בו. והוא חלק... הוא חלק מהחיים שלנו, הוא חלק חשוב. למה הזכרתי אותו? רציתי לומר משהו, ופרח לי רגע מהראש, קורה, לא? על ברכת הגאולה שבה מסיימים את האגדה. כן. אז דיברנו את זה על גאלנו וגאל את אבותינו, שזו הברכה שהיא למעשה חובה על כל אחד ואחד לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. זאת אומרת, תראה גם את הגאולה שלך כחלק מהתהליך הזה. כי אנחנו ברוך השם בתהליך. אני רוצה לומר לכם דבר מעניין, שתהליך היציאה מירושלים, מחומות ירושלים, הוא תהליך נפשי. כולם אומרים, זה תהליך פיזי, אבל הוא גם תהליך נפשי. הוא מקביל באופן פלא לתהליך הנפשי שהעולם עובר. תעשו חשבון, איזה תהליך עבר העולם במקביל לתהליך שתיארנו קודם?
איפה העולם היה לפני 180 שנה? כן? אני מציע לכם לקחת נייר ועט ולרשום, כי לא תזכרו. לפני 180 שנה, אנשים ידעו קרוא וכתוב? היום 86%, פעם רק לפני 180 שנה, רק 10% בעולם ידעו קרוא וכתוב. אתם לבד מבינים מה המשמעות. היה חשמל לפני 180 שנה? היה מים בברז? היו תרופות? היה אנטיביוטיקה? תוחלת חיים של אנשים לפני 180 שנה הייתה חצי מהיום. רוב בני אדם לא היו מגיעים לגיל 40. תמותת תינוקות לפני 180 שנה הייתה 50% עד גיל 5. היום זה 0.2 בישראל. חצי מהעולם היה, מה זה חצי? מאות מיליונים היו עבדים. היום אין דבר כזה, אתה לא, אין עבד, מה זה עבד? אתה רק בסיפורים. אין עבד. אבל לפני מאה, היום היה משהו עבד. רוב העולם היה דיקטטורה. היום רוב העולם זה חירות. המון דברים השתנו ב-180 שנה. אני הגעתי לפה עם אוטו בכביש. אם הייתי צריך לבוא מצפת לפני 180 שנה, זה היה לוקח שבוע. על חמור, במקרה הטוב. לא רק על חמור במקרה הטוב, עם דרך מלאה שודדים. כי מערכות משפט לא היו כמו שצריך. לא היית יכול לבוא על חמור מצפת לירושלים. כי כולם היו מלאים שודדים. במערכת משפט הייתה בקשיש. כיף שאנחנו חיים היום, נכון? זה קורה בכל העולם. מדובר בתהליך עולמי, העולם עובר תהליך של חירות. ובאופן פלא, זה מקביל לחירות של עם ישראל. כמו שיציאת מצרים הייתה חירות עולם. קריאת כיוון לעולם. היי, עולם, תתעורר. אתה לא חייב לשלוט, לבנות פירמידה לפרעון אחד. ולא לפרעון הבן שלו, לא לפרעון האבא שלו. צא מזה. צא מזה. צא, העולם יוצא מזה. יוצא מהשיעבוד המטומטם הזה. לפרעון. די, כמה זה משה. והגמרא אומרת שבכל בכל דור יש משה שאומר לפרעון, תירגע, אמן, לא כולם צריכים להשתחוות לך. אתה לא צריך הון עתק, אתה לא צריך 1,000 נשים. תירגע, תירגע. והעולם ירגע, מתאפס. אני רק רוצה להראות לכם שהאיפוס העולמי הוא קשור לאיפוס הלאומי. יש משהו באיפוס הלאומי שלנו שהוא נוגע בעולם. למה? אתם ודאי מכירות את המאמרה שאומרת ישראל בעולם כמו לב באיברים. העולם הוא מרקם אחד. כן? אנחנו יודעים שימות המשיח זה שהעולם כולו, השם, ביום הוא יהיה השם אחד, הוא שמו אחד, ואז זה יהפוך אל העמים שפה ברורה כולה, לקרוא כולם בשם השם, שכם אחד. אנחנו רואים שהעולם הוא הופך להיות יותר ויותר מרקם ופחות שבטים שנלחמים זה בזה. לא ישראל גואל גואל חרב. תיפסק האיבה המטופשת שהייתה, שזה שוחט אותו והוא שוחט אותו, וזה ממציא עוד כלי נשק להחריב אותו והוא להחריב אותו, והעולם נרגע. בשנת תשנ"א שהעולם חתם על הסכם סטארט אחד, על פירוק 80% מהנשק הגרעיני בעולם, 80%.
אתה יודע כמה מיליארדים השקיעו בזה ושפרקו אותם? איזה מה? איזה תשובה זה? איזה מכון מאיר זה? איזה תשובה, איזה תהליך תשובה העולם עבר? שלא יישא גוי אל גוי, חרב. זה מהפך. אבל זה מהפך שקורה כתוצאה ממשהו. יש אומרים כתוצאה משחרור ירושלים. למה אני אומר את זה? סתם, כי זה בא לי? לא. כי שיחות פירוק הנשק הגרעיני התחילו בשנת תשכ"ז, כששוחררה ירושלים. ולמיינם 1967. יש משהו בתהליך הגאולה שלנו שמשדר לעולם. כשהקושים באמריקה ביקשו חירות, אז מה הם צעקו? כשמשה ביקש חירות, הוא אמר, שלח את עמי, אז גם הם צעקו, לט מצפים, כמו מוזס. אני לא יודע שהוא כל כך טוב, אבל... יש איזו קריאת כיוון בחירות שלנו, אבל עד עכשיו דיברנו על היסטוריה. עכשיו בוא נדבר על העתיד קצת. יש לכם בנות שליחות. באתם, אנו באנו ארצה, יש מדינה, יש ממשלה, יש כנסת, יש אפילו בית משפט עליון, הכל בסדר. נכון? ואנחנו בא, עכשיו אתם בנות צעירות, החיים לפניכם. חלסנה, נשב על צד שמאל, נשתה יין, הכל בסדר? אין עוד שלב? יש, נכון שיש? דממה? יש או אין? יש. יש או אין? יש. לא שומע? יש. עוד פעם? יש. יותר חזק? יש. בטח שיש. וחירות שלנו זה חירות עולם. הצד שכל אחד פה עושה וכל אחד עושה בחירות הפרטית שלו, להשתחרר מ... כל מיני בלבולים חיצוניים, כעם וכפרט. היא פרטית, אבל היא חלק ממרקם גדול. היא חלק מחירות עולם. אתה יוצא, העם יוצא, העולם יוצא. כך אומר האריזל, כל גאולת מצרים מתחילה בדעת שלך, כי אם בדעת שלך אתה לא משוחרר, גם אם תצא ממצרים בסוף תחזור. והיו כאלה שרצו לחזור, כי הם לא השתחררו מספיק בדעת. וגם היום במדינת ישראל זה ככה, מאז תש"ח ומאז לא יודע, 100 שנים קודם. היו שנים שחצי מאלה שעלו לארץ ירדו. כי הם לא לגמרי עלו עם הדעת. והתקלו בקושי, אז ניתנה ראש, נשוב במצרימה, נשוב בברלינה. כי הגיעו להם בסוף בדעת של חייבים את הבן חורים בדעת. אז אתה יצאת, אז העם יצא, אז גם העולם לומד ויוצא. ולכן זה כל כך, כל כך חשוב. טוב, התלהבתי מספיק. נשאיר מקום קצת לשאלות, ואני בינתיים אשתה את הקפה. בבקשה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מישהי רוצה לשאול שאלה, בנות? על פסח, על הבחירות, זה אותו דבר. הרב דיבר על חירות, לא? על העתיד. קדימה, מי רוצה לשאול? בבקשה. יש לי שאלה על מה שהרב אמר. בבקשה. עם ישראל יצא במצרים לחירות של העולם, אבל בעצם מה זה אומר על התקופה של השואה, שעם ישראל היו הכי משועבדים שיש כל הערכים. נכון. נכון. אין ספק שהיינו בגלות והיינו משועבדים וניצלו אותנו ושיעבדו אותנו.
שהשואה שאת מתארת אותה היא אולי נקודת C בשיעבוד הזה. אבל בשורה האחרונה, הם לא שיעבדו את רוחנו. זאת אומרת, לא הפכו אותנו להיות נאצים. וגם יהודים שהיו בתוך התאי גזים, הם לא השתעבדו נפשית, רוחנית. ובסוף, מי שניצח בקרב הנורא הזה, זה היה עם היהודי. זאת אומרת, כשהיטלר בא ואמר, יש שתי תרבויות, יש תרבות של החזק הוא הצודק. זה היטלר, נכון? תמצית תרבותו. והחלש הוא הפושע, והחזק צריך לנצח, וזה הדרוויניזם התרבותי. וכנגד זה יש את היהדות שהיא הרעל של העולם, כי היא אומרת, תן חסד, רחמים, צדקה. זה הרעל שהיהדות הרעילה את העולם הנוצרי והמוסלמי. והצטרכו 1,000 שנים כדי לטהר את העולם מהרעל היהודי. כה אמר הצורר היהודים. והנה הייתה מלחמה, מלחמת עולם, סביב הנקודה הזאת. והוא נכחד, והעולם יצא לחירות. מי ניצח? הוא אמר, ברעיון שהיה לו לפני שהוא התאבד, שנה לפני כן, שנה שנתיים לפני שהוא התאבד, הוא אמר, המאבק הוא לא ביני לבין פלוני או אלמוני. הוא אומר, אם אני אנצח וישאר יהודי אחד בעולם, הפסדתי. ואם אני ימות והעם היהודי נכחד, הרווחתי. הוא אומר, המאבק הוא עולמי, קוסמי כזה. כך הוא תיאר את זה והוא צודק. בזה, לכל אחד. הוא צודק. ובזה ניצחנו אותו. קמה המדינה, ישראל זה לאט, מיום ליום, משנה לשנה הופכת להיות יותר ויותר אור לגויים, יותר ויותר ראו גויים צדקך, יותר ויותר נאצי זה מילת גנאי עולמית. זה מילת גנאי עולמית, העולם לא מוכן לקבל את הרוע הזה, ובמיוחד לא את מחשבת המן, את מחשבת היטלר, את הרעיון שלו. הוא לא מוכן לקבל, גם בגרמניה זה, ברוב העולם זה מילת גנאי. אז זה חירות, כי הרוח ניצחה. בגוף הוא השמיד 6 מיליון, אבל ברוח ניצחנו אותו. בבקשה. יש לי איזו שאלה קצת יותר פרקטית, בנוגע לליל הסדר עצמו. כאילו, איך הופכים את ליל הסדר לבין דבר משמעותי, כאילו, כמו שאנחנו חושבים את זה, אני חושבים שאנחנו חושבים, צריך להכין. ליל הסדר זה לא תפילת 18, שצריך לעמוד ככה, אלא שר. אבל זה סיפורים, משלים, יש הרבה דרכים. כל השיטות כמעט כשרות, אפשר להכין פתקאות, אפשר להכין סיפורים, אפשר. אצלנו, בבית של הרב אליהו, כל אחד היה קורא קטע, כל אחד היה מספר משהו סביב הקטע הזה, לא צחוקים, רציני, מחוייך, שמח וזה, אבל וכל ילד היה צריך בתורו לקרוא ולהסביר ולשאל שאלות ולענות תשובות, וזה הפך להיות מאוד חי ומאוד מעניין, מאוד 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 מעצים, כי תמיד הרב היה בא עם רעיונות חדשים ולא לא התרוגים משנה שעברה. אפשר להפוך את זה תמיד. יש הרבה שיטות איך להפוך את זה לסדר לאירוע. אנחנו כל שנה יושבים וחושבים מחדש איך הופכים את זה ליותר אירוע. ובגדול, כמו שאני חושב שאמרתי מקודם את הסיפור, אם משלבים את גאלנו וגאלת אבותינו, ומשלבים את מה שקורה לנו עם מה שקרה אז ואת המשוואה, אז זה הופך להיות הרבה יותר מעניין. אבל תמיד, תלוי בקהל. מקהל, מי המשתתפים, ולפי המשתתפים צריך לבחור את הסיפור, הרב אליהו היה מתחיל את הסיפור, את האגדה, עם שיחה לילדים. וזה דבר מאוד בדוק, אגב, אני גם עושה את זה. כשאתה מדבר עם הילדים, המבוגרים מקשיבים.
אתה מדבר, אתה מדבר עם המבוגרים? אף אחד לא מקשיב. אף אחד לא מקשיב. כן, מי עוד רוצה לשאול שאלה? הזדמנות, כן. נועם. בחירות, כן. האם את צריכה לבחור בהנהגה שאת מאמינה בה שזה לבין הנהגה שעם ישראל צריך, זה אני חושב שזה צריך להיות משולב, זה צריך להיות סדר בדברים, כי זה לא יכול להיות סותר. ההנהגה שאנחנו מאמינים בה היא ההנהגה שעם ישראל צריך. אנחנו לא מאמינים בפלוני שאנחנו יודעים שיעשה רע לעם ישראל. זה לא צריך להיות ככה. זה צריך להיות דבר שאנחנו מאמינים. הרצון הפרטי שלנו זה לא מי שיעשה לי באופן אישי טוב, אלא מי שיעשה לעם ישראל טוב. אלא מה היא שעם ישראל, אני יודע שהוא מורכב, ברוך השם שהוא מורכב, וברוך השם שבשלטון שותפים חלקים רבים של עם ישראל ולא רק חלק אחד. זה משמעותה של קואליציה, וחשוב לי שבקואליציה המפלגה שמייצגת את מה שאני מאמין תהיה שותפה, אבל אני רוצה שבהחלט יהיה שלטון שמתאים לכל העם ולא מתאים לי באופן אישי. אלא שחשוב לי שהערכים שאני מאמין שדיברנו עליהם עכשיו, יהיו מיוצגים בשלטון. כן. זה שיש היום שהתבוללות בארצות הברית בכמויות נרחבות, זה לא שיעבוד רוחני, זה שיעבוד רוחני. וצריך לדעת שזה פלא גדול. היום יש 60-70% התבוללות באירופה ובארצות הברית, כמעט בכל העולם. אבל לפני 50 שנה, אחוזי ההתבוללות היו 10%, ולפני כן פחות, ולפני 200 שנה, לפני שהיה המוניציפציה, גם זה לא היה, היה הרבה יותר פחות. זה תהליך מאוד, זה שיעור, שווה שיעור בפני עצמו, אבל אנשים מרשים לעצמם להתבולל כשיודעים שיש מדינת ישראל. יש מי שישמור על הקיום היהודי, אז הם יכולים ללכת איש בתאוות ליבו. מיום ששוחררה ירושלים, תפשין כפזיים, אחוזי ההתבוללות בעולם עלו. זה הנקודת ציון. מבהיל. מה ההסבר? הסבר רוחני? הגמרא אומרת. אתם רוצים לשמוע? כתוב שהשכינה עוברת מחוץ לארץ לארץ ישראל. כשהשכינה הייתה בחוץ לארץ, שמרה עלינו כמו שאימא שמרת על בניה. אז השמירה מסוימת על קיום העם, ממנה לא הייתה התבוללות. בשנת תפשין כפזיין, השכינה עלתה, ברור שגם עלתה לפני כן, אבל זה היה אירוע שכל אחד יכל לראות אותו אפילו בעיניים. אני כילד ראיתי אותו, בן 10 ראיתי אותו. זה היה דבר שאפשר לראות אותו. כאילו לראות שכינה. לראות, כן, אתם הבנתם. וברגע שהשכינה עזבה, אומר רבי יונתן אייבשיץ, כשהשכינה תעזוב את הגלות ותעלה לארץ ישראל, אסון להישאר שם אפילו יום אחד.
ואנחנו מבינים היום על מה הוא דיבר. הגיעה את הגאולה. כן. אנחנו נסיים את המפגש הזה בברכה. קוצת ברכה? ממשפחת אליהו. זה בגנים עובר. זה סגור, זה סגור. מה שתחשבו עכשיו ותבקשו, הנושא סגור. אז הרב יסיים את המפגש הזה בברכה לכל הבנות היקרות האלה, שיצליחו בדרכן, ימשיכו את עם ישראל בגאון בעזרת השם. ולהביאו גאולה לעולם. ושר נשים צדקניות נגלו אז ויגלו גם עכשיו בעזרת השם. אז הנועל הוא לנועל אברהם אבינו, דהיינו. אצל אברהם כתוב שהשם מברך את מי שמברך את הילדים שלו, נכון? שנאמר, ואברכה, מברכך. אם אנחנו רוצים שהשם יברך אותנו, זה הכי כיף, אנחנו צריכים לברך יהודי. כן? אז עכשיו כל אחד תברך יהודיה שמצאת לידה. תעמדו בנות, תעמדו בנות. תשאילו מעצמכם את כל הקליפות שיש לכם. אין קליפות, אבל אם יש טיפה הכל, כל אחד תשים על חברתה שתי ידיים על הראש כמו בבסלי. זוגות, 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 שתי ידיים, שתי ידיים. שתי ידיים, גם אפשר שלישייה. ולכוון. לכוון שאנחנו מברכות, כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. השם טוב לו שאתה מברכות אחת השנייה. הוא אוהב, הוא שמח, הוא מחייך עכשיו. אז תנצלו את החיוך הזה ותברכו כל אחת עם כל הלב והנשמה. מי שברך אמותינו, הקדושות והתאורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, חזק! הוא יברך את חברתי. נו, הרב. הרב אלישע. שיכו לעשות חי, בעזרת השם. אמן. ואמרתם כל החי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל השולחה שלום. אמן. כל הילדים, כל התלמידים, כל המעשים, ישרה לכם ברכת השם. תשאירו קצת ברכות, אמרתם את הכל. אין יותר, זהו. וכן יהי רצון ונאמר, אמן, שיהיה לכם ברכת עולם עליכם, אמן, והריקות אליכם ברכה עד בלי די, אמן, חתנים הכי מתוקים בעולם, אמן, זיווג הכי מהר שיש, אמן, ילדים הכי הרבה והכי חכמים שיש, אמן, יותר חכמים מכם, שישו לכם שאלות שלכם תשובות לעלות בכלל, אמן, תרימו טלפון לרב בן ישי, מה התשובה? נפגש הבא בצפת בעזרת השם. להתראות, אנחנו הולכים.